באתר מדרג מדורגים גוזמי עצים ואלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים. שלום, אני אריאל, גוזם וקורת עצים מקצועי. אנחנו הולכים לדבר עכשיו על מחירי גיזום עצים. מה משפיע על המחיר? אז כמובן, בסוף אנחנו מוכרים זמן. כמה זמן זה ייקח לבצע את זה? אנחנו מסתכלים ורואים, אם זה הולך ללכת מהר, זה בדרך כלל יעלה פחות. העצים לפעמים מורכבים יותר, לפעמים מסוכנים יותר, לפעמים נדרש לעבוד עם כלים, להביא מנופים ארוכים, להניף, לפעמים נדרש ניתוק של זרם של חברת חשמל, אז יש כל מיני עלויות נוספות והן משפיעות על המחיר. כמובן, עוד דבר שמשפיע על המחיר זה הפינוי. אם אני בתוך חצר של בית ואני צריך את כל העץ להעביר דרך הסלון, כי אי אפשר להעביר מצדדי הבית, אז זה גם משפיע על המחיר. צריכים לחתוך קטן יותר ולעבוד עם יותר אנשים כמו נמלים להוציא את זה. זה משפיע על המחיר. מי מפנה את זה? אם העירייה מפנה בחינם, אז כולנו הרווחנו. אם זה לא מתאפשר, אז צריך להביא מסעית גזם שתיקח את הערמה. זה דבר שיכול לעלות אפילו 2,000 שקל למסעית. אז לכן אני תמיד מציע לאנשים להימנע מזה, לנסות להתאים את עצמם למועדי פינוי הגזם של העירייה. דוגמה לגיזום זול, גיזום של דקל, גיזום שנתי של דקל יכול להיות 400-500 שקל, תלוי בקשיים, בגובה, בפינוי שלו והכל. גיזום של עץ יקר, לפעמים גיזומי הצלה של פיקוסים, של אורנים גדולים, אקליפטוסי ענק, דבר שיכול להגיע גם ל-5,000 שקלים. תלוי, צריך לראות את זה לפני. באתר מדרג מדורגים גוזמי עצים ואלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים.